כל דבר מכיל גם את ההפך שלו. ולהפך. אתם קולטים? למה אתם לא עונים? ונוח מכיל בתוכו אי נוחות, ואומץ מכיל פחדים, והרצון להיות מחוץ לעדר מתנגש עם הרצון להישאר בו. דוקטור סוס אמר פעם, אם יוצאים מגיעים למקומות נפלאים, שזה נכון, אבל גם לא. כי לפעמים אפשר לצאת למקומות שהם מאפנים, למשל תחנה מרכזית, וכולנו רוצים עמוק בפנים לצאת מאזור הנוחות, ולעשות דברים גדולים ומשמעותיים בגלגול הזה. אבל יש הבדל בין הרצוי למצוי. אחד מהם הוא שרצוי מתחיל בריש, ומצוי במם. והסרטון הזה מתחיל להיות מבלבל, אבל גם ברור, שכל דבר מכיל גם את ההפך שלו, ולהפך. באזור הנוחות הוא גם ההפך שלו. כי נוח הופך מהר לשגרה, ושגרה הופכת לתלות, ותלות הופכת למועקה, ומועקה זה ההפך מנוחות. ואם תחשבו על האנשים שהצליחו באמת לעשות דברים גדולים וחשובים, שייקספיר, קארל מרקס, אדר מרקס ובודה, הם היו חייבים לצאת מהאזור נוחות שלהם. והם יצאו אחוז שילינג והגיעו למקומות נפלאים. הם לא למדו מספרים, הם למדו מתנסויות. אבל הם למדו גם מספרים. אי אפשר ללמוד רק מתנסויות. מישהו אמר פעם, אם תחשוב כמו כולם, כולם יחשבו כמוך. ומי שאמר את זה, זה אני. ולפעמים אזור הנוחות כל כך משעמם אותי, שבא לי לא לסיים את המשפט. וייחודיות מכילה בתוך הרגילות, ומספיק להיות רגילים. יש מספיק רגילים. ואל תהיו קקות. יש מספיק קקות. כמו אלה שמשאירים זבל בטבע, או אלה שלוחצים באמוק על הכפתור סגירה במעלית. חכה שנייה, נשמה. היא תיסגר, שנייה. ולמה אתם אומרים לעצמכם שמתישהו תצאו מהנוחות? למה לא עכשיו? למה לחכות לגיל 40 כדי להתבאס על עצמכם שגיל 20? זוזו, עכשיו, עכשיו. ואני רוצה לשכנע ולהגיד לכם שתבואו, כי מחוץ לאזור הנוחות יהיה כיף. אבל אני לא יכול להבטיח דבר כזה, כי זה מה שיפה מחוץ לאזור הנוחות. הוא לא מתעסק בכיף. הוא מסעיר ומפתיע ומרטיט ובעיקר ממלא. וכשמלאים באמת, אז באמת כיף. איש שהמצאתי אמר פעם, אם הייתי חווה יותר, הייתי חווה יותר. שזה די הגיוני, לא? דברים מדהימים קורים כשיוצאים מאזור הנוחות.